עוד לצהל. אני סגיר שם. מה אמה ככה? איך שלי? אתה יודע, אנחנו יוצאים היום. מה לא תשמע, במילה כל יום אני בצבא, הכי רוב הזמן בצבא עם המדים. מה זה שאני כבר מדים, אזרחות, עזוב, נו. לא תשמע, וואלה, אתה צודק, אתה תוכן, וואלה, מצטער שלי. וואלה, תודה, אחי, שאתה מבין. כל הכבוד. נעימתי. המכופתרת שלך לחלוטין מוצאת חן בעיניי. חן חן לך, ידידי, ואיך המכופתרת שלך? המכופתרת שלי במרבסה פה, ממול, עם השלייקס. אז בוא נקפוץ נא. נזוז נא. מה הולך? תגיד לי מה, אתה גנוב במוח? מה? אח שלי פורים לא היום, יום חמישי רגיל היום. וואלה, תראה איזה יפה זה, מה לא היום? אתה לא נורמלי, אתה כמו פעם שעברה, בעלה ישבת לנו במקום פיתות, הבאת מצות, אחי, אתה לא נורמלי. איך האדידס? את החוש שלמות. וואלה, אחי, הוא עושה לך. וואלה, בן זון, הדוד שלי בבית סוהר, יש לו בדיוק ג'קט. כן, אהבתה? הוא שרמוטה של ג'קט. וואלה, דבש, אחי. מה הולך, אחי, איך האדידס החדש שלי? זה העדיד הזה, תוציא לחכות את גולני, אח שלי, אתה לא גולני, תראה איך זה, איפה הסמל, איפה הפסים, אח שלי, אין פה שום דבר.